כמה מכוניות? 3. כן, אני אניח אותם על הדף, שנוכל לראות את זה בצורה ברורה. יש לנו, אתם רואים, מכונית אחת. אדומה. אדומה. אותה עומדת פה. מכונית. כחולה. יפה. ויש לנו גם טרקטור ירוק. טרקטור ירוק. אז אנחנו רואים שהם בצבעים שונים, והם גם מכוניות שונות, נכון? זה לא, זה וזה לא, כפול לפי הצבעים של מכוניות. את יכולה לסדר פה את הדיסקיות שיעמדו בדיוק כמו הסדר של המכוניות? אוקיי. יפה מאוד. ראשונה, הטרקטור הירוק שני, והמכונית האדומה שלישית. נפלא. את יכולה דור אחר של המכוניות? עכשיו אני רוצה לסדר. יש לך רעיון אחר? מעולה, בבקשה, בוא נראה את שי. יפה. היה לנו סידור כזה? לא. זה שונה מזה. זה וזה אותו דבר. נכון שיש לכם את אותו סדר? לא, אני עשיתי אדום. הנה, אדום, ירוק. זה בסדר. אז תעשה את זה לכיוון. אז אני אחליף. אוקיי. אבל זאת 9 ועוד 9 זה 17. מישהו מכם זוכר איך את החלוקות של המספר 3 ויכול להפעיל את זה עם אוצר? תגידי את המספרים, כן. יפה. כן. יפה. עכשיו הבנתי. 1, 3, כן. 2, 2, 4 שלמים, 1, 2. יש את המחומש. ומה יש לנו כאן בפנים קטן? איזה צורה? מחומש קטן יותר. זוכרים את הסיפור על הנסיכה המושלמת? כן. שבתוך המחומש היה מחומש קטן יותר? אז עכשיו תקשיבו לסיפור הבא. כל זה מספרים. את כל העולם אפשר להבין באמצעות מספרים. לפיתגורס היה תלמיד מאוד מיוחד שקראו לו, אתם יודעים איך? היפסוס. תגידו היפסוס. הסתכל על המחומש. הוא הסתכל על המחומש שאנחנו כל כך אוהבים וצייר את כל הקווים האלה וראה את הכוכב שבפנים והוא ראה גם את המחומש שבפנים. והוא חשב על זה בלילה, והוא חשב על זה ביום, והוא חשב על זה עוד יום ועוד לילה, ואחרי מספר ימים פתאום הוא הבין משהו מאוד מאוד חשוב. הוא הבין שפיתגורס טעה, שהמורה הדגול שלו לא צודק שאמר שהכל מספר. היפסוס גילה טעות אצלו. ומה אתם חושבים שפיתגורס עשה להיפסוס? אתם חושבים שהוא חיבק אותו? לא. אתם חושבים שהוא נשק אותו? לא. אתם חושבים שהוא נתן לו טפיחה על השכם? לא. מה אתם חושבים שהוא עשה לתלמיד שגילה שהוא טעה? יש למישהו רעיון? זו אפשרות מאוד מעניינת, איתמר, שפיתגורס יגיד, היפסוס יותר חכם ממני, הוא יהיה עכשיו המורה של הקבוצה. רעיון יפה, כל הכבוד. בוא חמוד, בוא. אני אבוא במקום. בוא, רגע, לא, הזמנתי את איתמר, בוא אליי. הרעיון שלך מדליק, בוא. איתמר הציע רעיון מדליק, הוא בא ואומר, הוא אומר, איתמר אומר, אם היפסוס מצא טעות אצל פיתגורס, אז היפסוס יותר טוב מפיתגורס, והוא יהיה המורה, נכון שזה רעיון טוב? מגיע לו מחיאות כפיים על הרעיון, זה נקרא תמורה. מי רוצה להגיד את המילה תמורה? תמורה. זה כתוב. אתם מסדרים תמורות. כל סידור כזה זה נקרא תמורה. תעשה לנו תמורה חדשה. משה, אתה חייב להגיד, אתה יודע שאתה הפקולטה למתמטיקה? אני הפקולטה למתמטיקה? למה אתה אומר את זה? חמוד, נכון, אני מאוד... אתה מורה לחשבון. אז אני או מורה לחשבון או פקולטה למתמטיקה, אני כבר לא יודע. אחד אומר ככה... אין כזה הפקולטה לחשבון, יש כזה הפקולטה למתמטיקה.